מה קורה אלופות שלי? אני הולך לעבור איתכם עכשיו על איך לעשות שבת מוצלחת. אבל קודם כל נבין מה יכול להיות הבעיות שצצות בעצם בשבת, ותכלס בכללי זה צץ לכולם בחיים. אחד הדברים זה קודם כל חוסר ידע. אוקיי, חוסר ידע זה אומר שאתם לא יודעים מה לעשות, אתם לא יודעים איך לאכול, איך לגשת צלחת, אבל זה כבר פתרנו עם עקרונות התזונה. זה אומר שאולי תפתחו שוב בנוסף את החוברת עקרונות התזונה, ותעברו על עקרונות התזונה, איך נראית צלחת, מה היחס, כמה לאכול, איך לאכול, להתחיל עם ירקות, איזה ירקות אני הולכת לאכול לפני ארוחת שישי וכדומה. זה לגבי חוסר ידע, יש לכם כבר את זה, פתרנו את זה. דבר שני שיכול לצוץ, לחץ. לפעמים לחץ גורם גם לסוג של בחירות לא נכונות, זה יכול לנבוא אפילו מעייפות וכדומה, אבל צריך לפתור גם את העניין הלחץ, ופה בהמשך אני הולך לעבור איתכם על זה. ודבר שלישי זה שיעמום. הרבה פעמים שמשעמם לנו אנחנו רוצים לאכול, וגם פה אנחנו צריכים לפתור את זה, לדעת איך לפתור את זה, ואני אעבור איתכם על זה עכשיו, על כל הדברים האלה, שלושת הדברים האלה. ויש דבר נוסף אחרון, זה נקרא סביבה. סביבה מנצחת, אבל אנחנו יכולים לשלוט בסביבה שלנו ולייצר סביבה שלנו. אני יכול לספר לכם סיפור על אחותי שירדה 24 קילו, הגענו לחנוכת בית של אחותי הגדולה, וכולם הביאו פיצות עניינים, והיא באה עם חמגשית, עם דג בתנור, ועוד איזה משהו שהכינה שם כרובית, כמו כל אני לא זוכר מה, והיא אכלה את האוכל שלה, ואנחנו אכלנו את האוכל שלנו. אז אנחנו רוצים לייצר לעצמנו את הסביבה, גם אם עכשיו יש סביבה שהיא לא טובה, אנחנו רוצים לייצר לעצמנו את הסביבה, כי המטרה שלנו בשיווי במשקל היא הרבה יותר גבוהה מאשר הפיתוי הזה. אז אנחנו רוצים לייצר סביבה שהיא בעצם הסביבה שלנו. אנשים כבר ילכו אחרינו. אנשים יראו את השינוי שלנו ויבינו את הדרך המשמעותית שאנחנו עוברים כדי באמת להרגיש הרבה יותר טוב ולראות תוצאות הרבה יותר טוב, אז לשנות סביבה, אלא אם כן, באמת גם בתוך הסביבה שלכם אפשר לייצר מנגנון שעדיין עובד, כאילו לאכול את הדברים מה שנקרא לא טובים, אבל עדיין להמשיך להתקדם. אז אנחנו מתחילים במצגת. אוקיי, אז דבר ראשון, איך אנחנו מורידים לחץ? אנחנו מתכננים מראש. יום לפני, איך נראית השבת ומה אתם הולכים לאכול. רצוי גם אפילו להשתמש אולי בכתב, לכתוב מה אתם הולכים לאכול, ואני רוצה שאפילו תיכנסו לעניין של דמיון. איך נראית שבת מוצלחת. שימו אפילו מוזיקה מרגיעה, תתחילו לדמיין איך נראית שבת מוצלחת שלכם. המלצה שלי, מה שאני עושה בעצם, אני שם מוזיקה מרגיעה, ואני מדמיין איך נראית שבת מוצלחת. איך אני בעצם עובר את השבת בצורה טובה, ואני מרגיש טוב. אז ממש לנסות את הטיפ הזה, זה טיפ חזק מאוד. 2, תנסו דברים חדשים, תנסו מתכונים חדשים, תנסו מחוברת המתכונים, ארוחות ערב, יש גם ארוחות ערב לסופש, תנסו מהדברים האלה, אוכל חדש. אם אפשר אוכל שאתם אוהבים, תראו איך אתם יכולים להפוך אותו לאוכל טוב יותר, מזין יותר, שלא יהרוס לכם את התוצאות שלכם. דבר שלישי, לשתות מים והרבה מהרגיל, במיוחד לפני כל ארוחה. לפני שאתם נכנסים לשישי, תשתו הרבה מים, 2-3 כוסות, תתחילו את הארוחה עם ירקות, ואז תעברו למנה העיקרית. 4, נסו להפחית בשמן. מה זאת אומרת? אני נגיד, לדוגמה, מציב לעצמי שבשישי אני אוכל את הדג עם השמן, עם החלה, או אני אוכל את זה, אני לא מוריד את זה. אבל אני לא אוסיף לעצמי עוד חצילים עם שמן, ועוד סלטים עם שמן, ועוד שניצל עם שמן, וכדומה. אני אבחר משהו אחד, ושם אני אוכל ויהנה ממנו, וכל השאר אני אשתדל כן לשמור על איזון, וכדומה. כך. 4. לא צריך להתנזר, אבל תדאגו לאזן ולחזור למסלול. שלחתי לכם חוברת הדרכה איך לאזן ביום שבת, ממש מדויק. זה בבוקר לאכול מעדן חלבון עד 200 קלוריות, לאחר מכן לאכול צהריים עם מנת חלבון של 200 גרם חזה עוף, לדוגמה, או 200 גרם בקר, כל דבר שהוא עדיף בשר הזה, או גבינות רזות, או דגים רזים, ובנוסף עם זה ירקות. זה יחסוך לכם המון, ובערב אתם יכולים לאכול באמת מה שנקרא להתפנק. חסכתם לכם המון קלוריות לערב, והתפנקתם. אבל לא לאכול בבוקר עוגה, ואז בצהריים זה, ואז בערב פה, ולהגזים. תנסו לשמור על האיזון הזה. 6. צאו מהבית. ככל שתהיו בבית, ככה אתם תהיו ליד המקרר, ככה תראו כמו המקרר. זה משפט שאני אומר הרבה, וכשאני נמצא המון בבית, רוב הזמן מה שאני מחפש זה מה לאכול. זה יכול לבוא פעם משעמום, כמו שאמרתי, אבל איך פותרים את זה? באמת לנסות לצאת מהבית. אוקיי, ללכת למשפחה, ללכת לחברים, לצאת לטיולים, לצאת לאזורים סגורים, דברים כאלה, זה מאוד עוזר. לצאת מהבית, כי אם תישארו בבית, זה לא יעזור לכם.
זה מה שנקרא לשנות את הסביבה. 7. תכננו יום לפני איזה פעילות אתם יכולים לעשות. אוקיי, זה בעצם מה שנקרא פותר לנו את הלחץ ואת השעמום. תתכננו מה הפעילות שמחר אתם עושים. נגיד, אם דוגמה יש לי ילדים, אז אני מחר מתכנן 3 סוגי פעילויות שאני הולך לעשות עם הילדים, בין השעה הזאת עד השעה הזאת. שעה 10 אוכלים ארוחת בוקר, איזה ארוחת בוקר אוכלים. ממש לנסות להיכנס לפרטים הקטנים. 8. אתם רעבים, תאכלו עוד חלבון. זה קשור לחוסר ידע. אנשים רעבים הולכים לאכול כל מיני שטויות. תנסו להכניס חלבון, אל תתייחסו לקלוריות. פשוט תאכלו חלבון, פסטרמה, נשושו פסטרמה, נשושו גבינה צהובה עם ירקות, נשושו, תעשו פרוסת לחם עם 4 פרוסות פסטרמה, אם זה בין לבין וזה לא ארוחה. דברים כאלה, ממש להכניס חלבון, תכניסו עוד חלבון. מבחינתי תנשלשו חזה עוף גם. אוקיי, אבל תאכלו מהדברים האלה. 9. תאכלו צלחת ענקית של ירקות. זה גם קשור לידע, זה מאוד יעזור לכם בתהליך, זה לפי מחקר שעשו בארצות הברית, וגילו שאנשים שאוכלים ירקות לפני הארוחה, מה שנקרא, הארוחה שלהם יוצאת הרבה יותר טוב, הם אוכלים פחות מהאוכל, זה ממש מוכח מחקרית, וגם עזבו את מה שזה עושה בתהליכים בקיבה שלנו, שזה מאוד מועיל, ואתם תרגישו שהבטן שלכם, מה שנקרא, לא מנופחת, הפוך, היא מה שנקרא שטוחה. 10. שתו מיצים ללא קלוריות. תנסו, הכי גרוע ביותר זה לשתות קלוריות. זה דבר הכי גרוע ביותר שיש, כי אין לזה סובה, זה קלוריות שסתם נכנסות, אתם יכולים לשתות 3 כוסות קולה, זה יהיה שווה לכם ל-200 גרם אורז. אז כאילו לא חבל, עדיף לכם לאכול 200 גרם אורז מאשר 3 כוסות קולה. תשתו מיצים שהם ללא קלוריות, כמו זירו וכדומה. אפשר גם להכין מיצים שהם ללא קלוריות וכאלה עם פירות, וכאילו לא לסחוט פירות. פירות זה גם המון קלוריות, לא ממליץ לסחוט פירות, עדיף לאכול פירות. אז זה לגבי זה. 11. הכינו את ההוגות שלכם, או שתעשו מינון מההוגות האחרות שהן מושחתות כביכול. דוגמה, אני יודע שחמתי מכינה הוגה, הוגה שאני מאוד אוהב, זה קרמשניק, ואני אוכל חתיכה 1-2 בשבת. זהו, אני לא אוכל את כל, אני יכול לאכול את כל ההוגה גם אם אני רוצה. אני לא אוכל את כל ההוגה, אבל אני אוכל חתיכה 2. זה לא יהרוס לכם, אל תדאגו. אבל תנסו, גם עם ההוגות שלכם, אתם אוכלים הוגה, תנסו להכין הוגות שיש להם חלבון. הוגות גבינה, הוגות מתכונים, כמו שיש לנו בחוברת מתכונים, הוגות עם חלבון, או הוגות שאתם יודעים שאתם הכנתם לעצמכם, ומשם אתם אוכלים בכמות טובה, או מהוגה מושחתת בין 1 ל2 חתיכות. 12. בצעו אימון. אתם יכולים לבצע אימון עם הילדים, לבצע אימון בבית, ביוטיוב, שאני אשלח לכם אימון, או שתצאו לריצה, הליכה, זה מאוד חשוב, מאוד עוזר. מי שעשה אימון יום שישי בסטודיו, מבורך, זה ברכה, אתם לא מבינים כמה שזה עוזר בשבת, תעשו את זה. 13, מדיטציה. אני חוזר קצת להתחלה. מדיטציה זה אומר, מתי שאתם מרגישים חוסר שליטה, לחץ. מתי שאתם מרגישים חוסר שליטה, תנסו באמת לעצום עיניים, לקחת נשימות עמוקות, להירגע, זה אחד. או לשים מוזיקה מרגיעה, או מדיטציה מודרכת. זה גם אופציה שנייה, זה קצת למי שיותר יש לו את הזמינות לזה, אבל זה לא חובה, לפעמים גם אפשר לעצור, להירגע, לנשום, להגיד לכם מילים טובות בראש, כמו אני טובה, אני מוצלחת, אני יכולה לדמיין את היום איך הוא מוצלח וכדומה. כך זה ממש מעביר את רגעי הלחץ שלכם. אם אתם יודעים שיש לכם רגעי לחץ בבוקר או בערב, בצהריים, תנסו לעשות לפני מדיטציה, לנשום נשימות עמוקות ולדמיין איך אתם מצליחים לעבור את מה שנקרא את המשבר הלחץ הזה, ולעבור את היום שלכם בהצלחה. זהו בנות, השיטה הזאת בעצם זה לא רק לשבת, זה לכל החיים, מה שאני הולך להגיד לכם פה, הכלים האלה הם לכל החיים, זה כלים שיכולים לעבור אתכם גם במהלך היום, במהלך השבוע, אבל במיוחד בשבת אני יודע שהדברים האלה תצאים יותר, והנה אנחנו פותרנו אותם וממשיכים קדימה, לראות תוצאות, ולהמשיך ככה להכניס הרגלים נכונים ליום שלכם ולחיים שלכם, ולראות שינוי משמעותי שישנה לכם את החיים. אוהב אתכם דוד, שתהיה לנו שבת שלום מלאה באנרגיות חיוביות, גישה חיובית. עם הכלים האלה, אם צריך, תעברו לדרכה הזאת שוב, ותתחילו ליישם, תרשמו לכם ביומן מה אתם הולכים ליישם, לדוגמה, תכנון היום למחרת, אם זה המדיטציה, תתחילו לבצע את הדברים האלה, תראו שינוי משמעותי בחיים שלכם וביום שלכם. יאללה, יופים, שבת שלום, אוהב.